מיכל, תספרי לנו קצת על הקורס שלך, מפת הדרכים לטיפול בטראומה. טוב, היום אנחנו נמצאים בתקופה שהרבה מאוד מטפלים הבשילו שרוולים, נכנסו לתחום של טיפול בנפגעי טראומה. אנחנו צריכים מטפלים, ושבאמת הרבה אנשים מוכנים לגעת בחומר הזה שבאופן טבעי אנחנו רוצים לא לדעת עליו יותר מדי. יחד עם זאת, אנחנו רואים הרבה מאוד מטפלים שבתוך הטיפול עצמו נמצאים בהרבה חוסר אונים ולא כל כך יודעים מה נכון לעשות עכשיו, מה לעשות עכשיו. לכן יצרתי את הקורס הזה, מפת הדרכים לטיפול בטראומה, שהוא בעצם יעזור למטפלים להבין בכל רגע נתון, כשהם יוצאים למסע הטיפולי הזה, ליער הסבוך הזה, המלא ביצות ובורות וקיפאונות וניתוקים וכל מיני דברים מאוד קשים, איזושהי מפת דרכים שתעזור להם להבין את הקורדינטות, לקרוא את מפת הדרכים, לדעת באיזה מסלול בכל רגע לבחור. מטפל צריך להחליט כל הזמן החלטות. האם למשל בן אדם שמספר את סיפור הטראומה שלו, לתת לו לספר אותו, לעצור אותו, לשאול שאלות, לא לשאול שאלות, לעשות בכלל משהו אחר עכשיו, ולהגיד לו שזה לא הזמן לספר את הסיפור הטראומטי. הדברים האלה, יש אינדיקציות מתי נכון לעשות מה. למשל, ההבחנה אם הבן אדם נמצא ביכולת קשב, ביכולת להתבונן במה שעבר עליו, או שבעצם הטראומה מופעלת עליו בצורה כזאת שהוא כרגע מוצף בה ולא יכול בעצם לאבד שום דבר, כן? את כל הדברים האלה אנחנו נלמד בקורס, גם את הכלים, גם את הכיוונים, אבל גם את הבחירות האלה, איך לדעת מתי לעשות איזו בחירה, ואנחנו מקווים שזה יעזור לאנשים להרגיש קצת יותר בשליטה, קצת יותר בהבנה להחלטות שהם צריכים לעשות בתוך הטיפולים. תודה.